שלום, אלוף משנה במילואים, דוקטור רונן איציק. טוב. אנחנו נדבר היום על סוגיית היחסים בין הדרג הפוליטי לדרג הצבאי, ובייחוד בזמן מלחמה עם המשמעות במלחמה הנוכחית. בבקשה. בסוף שבוע האחרון החלטתי לצפות בסרט גולדה. יש סרט קולנועי שיצא לאחרונה על מלחמת יום הכיפורים, והוא ממוקד ממוקד בגולדה מאיר. אני לא יודע כמה הסרט הוא נאמן למקור, אבל קראתי על הסרט כמה ביקורות לפני שראיתי אותו, וראיתי שיש שם לא מעט דברים שהם ברמת דיוק לא רעה בכלל. חוץ מזה שזה עניין מרתק מה שקרה שמה, גם במלחמה עצמה וגם אחרי המלחמה. הרי אתה יודע, גולדה מאיר אפשר להגיד עליה הכל, בצבא היא לא הבינה יותר מדי, וגם בדוח ועדת אגרנט שקראתי ממנו לפני איזה כמה שנים, קראתי ממנו את העדויות של גולדה, של דיין ושל דדו, שזה מאוד מרתק דרך אגב. אגב, דוח ועדת אגרנט הוא מפורסם באינטרנט, אפשר לקרוא כמעט את כולו, חוץ מקטעים מסוימים שמושחרים שם. ולאורך כל הסרט, מאוד, כאילו, המחשבה, מה קורה, בייחוד במצב משברי, שבו לכאורה הצבא לא מספק את הסחורה בתנאי הפתיחה, וזה ברור לגמרי שלמדינאי, למנהיג, יש אחריות על העניין הזה, כי בסוף הוא עומד בראש הוא עומד בראש המדינה. זאת אומרת, הצבא הוא זרוע של הממשלה, הוא לא איזה גוף ציבורי שעומד בפני עצמו. ובעצם, מה שרואים בסרט, קודם כל הוא מתחיל באותו דיון ידוע שלמעשה אלי זעיר, ראש אמ"ן, אומר שלא הולכת להיות מלחמה, זה אותו תרגיל כמו שהיה במאי, ודיין תומך בדעתו, ודדו אומר שלדעתו כן הולכת לפרוץ מלחמה, ומתחיל ויכוח אם לגייס מילואים או לא לגייס מילואים, וכמה מילואים לגייס, ואחרי מגיע המידע של צבי זמיר, ראש המוסד, אחרי שהוא נפגש עם הסוכן המצרי, אז הם מחליטים לגייס 120 אלף איש, ובוא נגיד ככה שברמה המדינית, מלחמת יום הכיפורים לא תפסה אותם בהפתעה. הם ידעו לפחות משהו כמו 24 שעות לפני שהולכת לפרוץ מלחמה, והוויכוח היה בין הצבא לבין המדינאים, מה נכון לעשות, האם לתת מכה מקדימה, ועל זה היה שיח, כי גולדה לא רצתה שאנחנו נהיה אלה שפתחו במלחמה, כי זאת הייתה ההבנה שלה מול האמריקאים, ולהעלות חיילים לחזית זה לדרדר את החזית, והתחיל שם דיון בין הרמטכ"ל לבין ראש הממשלה, כשדעתם של שר הביטחון ושל ראש אמ"ן, ששניהם אנשי צבא, כן? דיין, איש צבא עם רקורד, וזעיר, איש צבא במדים, הם בעמדה הפוכה. ובסוף ראש הממשלה במקרה הזה צריכה לקבל החלטה במי היא תומכת, ברמטכ"ל או במדינאים, והיא מחליטה ללכת איפשהו באמצע, ואנחנו מבינים מה קרה מאותו רגע והלאה. ובסוף המלחמה, מעבר לסערה האזרחית שהייתה, שגרמה להפלתה של ממשלה נבחרת, כי היא נבחרה שוב, הרי אחרי המלחמה היא נבחרה שוב, אבל המחאה האזרחית והקושי שלה לעמוד מול הביקורת האזרחית וכמות האבדות, גרם לה להתפטר, ואי אפשר, ממש אי אפשר שלא
לעשות את החיבור למה שאנחנו חווים בחודשים האחרונים, בטח בנסיבות של מלחמה שפרצה תחת כשל כזה חמור, לנסות ולהבין מה בעצם אנחנו חווים ומה הולך לקרות פה בעתיד הנראה לעין, כי זה ברור לגמרי, ואני חושב שמי שלא מתבונן בעניין הזה בראייה מפוקחת, כן? לא רגשית, אלא מפוקחת, מבין טוב מאוד שאיך שלא צובב את זה, הולכת להיות פה סערה פוליטית לא פשוטה, בוא נגיד בשלב מסוים שבו המלחמה כבר לא תהיה בנקודה של מלחמה כוללת, אלא היא תעבור למצב של שימור ההישג המבצעי, נקרא לזה כך. מדברים הרבה על היום שאחרי, והדיבור הוא כל כך שטחי שלפעמים זה מעצבן, הרי ברור לגמרי, ואנחנו בעצם מהרגע שהסתיימה מלחמת יום הכיפורים ועשינו את ההסכם עם המצרים, מאותו רגע אנחנו נמצאים במלחמות עם אויבים תת-מדינתיים. זאת אומרת, אם המדינאי פועל על פי גישת קלאוזוויץ, שאומר שהמלחמה היא המשך הדיפלומטיה בדרכים אחרות, כלומר, אם במקרה של מלחמת יום הכיפורים יש לך את גולדה מאיר מול אנואר סאדאת ואת האמריקאים מעל והרוסים גם כן שם באזור, השיח על איך לקחת את מה שמתהווה במלחמה ולהעביר אותו למשא ומדן מדיני שמביא למציאות הסדרית ומסיים את הקונפליקט בהפסקת אש בטווח הקצר ובטווח היותר ארוך באיזה הסכם מדיני, פה אין לך את השחקנים האלה, החל ממלחמת שלום הגליל ועד היום, אין לך את השחקנים האלה, כי אתה כל הזמן נלחם בגורמים תת-מדינתיים. מול לבנון זה היה ב-82 אש"ף, לממשלת לבנון לא היה תפקיד של ממש בתוך האירוע הזה, למעט אותו רעיון של לשים את בשיר ג'ומאייל שיהיה נשיא לבנון, ואז איתו אפשר לעשות הסדר, אבל הרעיון הזה קרס יממה אחרי שבשיר ג'ומאייל הוכתר, הוא נרצח. ובעצם אתה כל הזמן נמצא במסע ומתן עם גורמי טרור, על אף שבמוצהר אתה לא מנהל מסע ומתן עם טרוריסטים, אבל זה מה שקורה, אתה מנהל מסע ומתן עם טרוריסטים, לאורך כל הדרך, וכל הסבבים האלימים, מ-1982, המדינה שמולה פעלת, שבתוכה נמצא ארגון הטרור, היא בעצם לא חלק בתוך התהליך ההסדרי בתום המלחמה. מדינת לבנון לא הייתה בעצם חלק ב-1701 של 2006 וכן הלאה. כל שכן, עזה. מי הוא הגורם הריבון בעזה? אנחנו עכשיו במלחמה מול מדינת עזה. גיורא איילנד הוא מאוד עקבי בלהגדיר את עזה כמדינה, ואנחנו עכשיו נלחמים נגד מדינת עזה. אבל פה יש אירוע, כי הגורם השלט במדינת עזה הוא ארגון החמאס. וארגון החמאס, לרבות ראשיו, חלק ממטרות המלחמה זה לחסל אותם. אז עם מי אתה מנהל מסע ומתן כדי לממש את תוצאות המלחמה ולהעביר אותם חזרה לשולחן המדיני? ואנחנו מבינים שהאירוע הזה הוא אירוע שיפטר במרכאות כפולות, אני לא יודע מה ייפטר, אבל אנחנו לא נשב עכשיו עם חמאס כמו שישבנו עם המצרים בקילומטר ה-101 וסגרנו את האירוע. הרי ב-73 דאדו פגש את גמאסי בקילומטר ה-101 ושם הם סיימו את המלחמה. פה זה לא הולך לקרות. פה מדובר על איזשהו טריבונל בינלאומי שאולי יכלול את המצרים, אולי יכלול עוד איזה מדינה או שתיים, את האום, האמריקאים, איזה מין מישמש כזה שיגיע לאיזשהו הסדר ביניים, ואף אחד עוד לא יודע ואי אפשר להגדיר
מי יהיה הריבון בעזה בעוד חצי שנה, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד שלוש. בקיצור, אתה לא מנהל פה מערכת דיפלומטית מול המדינה שאיתה פתחת במלחמה, כי אין לך בצד השני מדינה ואין לך בצד השני מדינאים שמולם אתה יכול לנהל את השיח הזה. וזה אומר שבאופן אוטומטי המערכות כולן בעצם יושבות בידי הצבא, מכיוון שעד שתיווצר איזושהי פלטפורמה אזרחית שתנהל את עזה, זה ברור לגמרי שמי שיעשה את זה בתצורה זו או אחרת, זה יהיה צבא הגנה לישראל. וגם אין ברירה אחרת, כי אין מישהו אחר שם. אם היה שם גורם מדיני, שאיתו עכשיו אתה מנהל קונפליקט צבאי, ובסוף הקונפליקט הצבאי, שני הצדדים מחליטים שהם מיצו את האירוע האלים, ועכשיו בוא נדבר, מילא. אבל אנחנו לא במקום הזה. הגורם המדינאי, so called, זה גורם שאתה רוצה לשים אותו מתחת לגיליוטינה, אתה לא רוצה לדבר איתו, ומוסרית, ערכית, אני לא בטוח שבכלל יש איזו אופציה לדבר איתו. ואז הכדור עובר למגרש הצבאי באופן אוטומטי, ואנחנו הולכים להיכנס לסיטואציה מאוד מאוד מורכבת, שהיא מוכרת לנו מהעבר, כמו למשל אחרי מבצע חומת מגן, במהלך המבצע, יאסר ערפאת, שהיה ראש הרשות הפלסטינית, הוגדר כלא רלוונטי, כן? הוא הוגדר על ידי שרון כלא רלוונטי. שרון לא רצה, לא רצה. שרון לא חיסל אותו, כי האמריקאים שמו על זה אמירה ברורה שהם לא מוכנים בשום פנים ואופן לשמוע על זה. זה ידוע שהיו תוכניות לסלק את ערפאת משם, מהמוקטה. האמריקאים לא היו מוכנים לשמוע מזה, והם הגיעו לאיזושהי הסדרה אחרי חומת מגן, שנקראת מפת הדרכים. זה היה ב... מרץ נדמה לי 2003, שנה אחרי מבצע חומת מגן, ובמסגרת מפת הדרכים הם הגדירו שמי שמנהל עכשיו את העניינים זה לא ערפאת, זה אבו מאזן. אבו מאזן הוגדר כראש הממשלה של הרשות, וזה שלמעשה מנהל את העניינים ואיתו נושאים ונותנים, וערפאת הוא דמות צללים שאיתה לא מנהלים יותר שום דבר. והגיעו להסדרה במפת הדרכים מול אבו מאזן, והדבר הזה אחרי הפיגוע הראשון קרס. אני זוכר שבוגי כרמטכ"ל אמר את המשפט, לא נשאר אפילו רבע אבו מאזן, כאילו אין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. ומה שקרה מהרגע שלא היה עם מי לדבר, זה שצהל למעשה ניהל את המערכה, אבל הרשות הפלסטינית היא לא נעלמה, היא המשיכה לנהל את חיי היום יום בתוך הערים הפלסטיניות באמצעות ראשי הערים כמנגנון אזרחי, וצהל המשכנו לפעול בתוך מוקדי הטרור, מחנות הפליטים, כדי ממש ללכת ולהגיע לתחתית החבית ולפגוע ולהשמיד את אחרונת תשתיות הטרור. ברור לגמרי שזה מין מבצעים אינסופיים שבהם אתה פשוט לא נותן לטרור לצמוח מחדש, ובמקביל מתמסדת תשתית אזרחית חדשה כדי לנהל את האזור. אבל פרקטית, מי שריבון זה צה"ל, מי שמקבל החלטות זה אלוף פיקוד המרכז, והדרג המדיני בעצם מביא לידי ביטוי את האסטרטגיה שלו באמצעות הדרג הצבאי, מבלי שיש גוף מדיני פרסה בצד השני. אנחנו כאילו מדברים עם, במקרה הזה זה היה אבו מאזן, זה היה מס שפתיים לאמריקאים, אבל מי שניהל את העניינים בשטח זה אנחנו, עד שבאמת הטרור הגיע לרמה כזאת שהם לא רצו. הם לא רצו יותר להוציא פיגועים. הם פשוט לא רצו.
ואז ייצרנו איזושהי מערכת שהחזיקה את יהודה ושומרון עד לפני זמן לא רב, שדי החזיקה מעמד. זאת אומרת, היה שם גורם מדיני, או נגיד אולי 20% מדיני, רוב ההחלטות היו בדרג הצבאי, האסטרטגיה המדינית ביהודה ושומרון יושמה באמצעות הדרג הצבאי, וזה עבד לא רע במשך יותר מעשור רגע, ביהודה ושומרון. אנחנו מדברים מאז חומת מגן. כן, אנחנו מדברים על יהודה ושומרון. זאת אומרת, בעזה, חומת מגן מתי הייתה? הייתה ב-2002. כן, באפריל עד מאי אז זה לא 2002, זה עשור, היה... זה 20 שנה החזיק מעמד. נכון. לא, אני אומר, תכף אני אסביר למה אני מתכוון שאני אומר עשור. ממאי 2002, במאי 2002 הסתיים המבצע שבו השתתפו, נדמה לי, 4 אוגדות בתוך יהודה ושומרון, ומי שנשאר לנהל את המבצע ההמשכי, זה אוגדת יהודה ושומרון באמצעות יחידות צבאיות שהיא תוגברה איתם. היה איזה שלב שחילקו את יהודה ואת שומרון, אבל מהר מאוד אוגדת היוש שלטה בכל מה שקורה בשטח, והיא הפכה להיות תכלס הריבון, כשמבחינה אזרחית זה פיקוד המרכז עם המינהל האזרחי. והדרג המדיני פשוט מימש את האסטרטגיה שלו באמצעות הצבא, כשאבו מאזן הוא בעצם איזה סוג של משהו שאתה משלם מס שפתיים, לא ממש ניהל את השטח. בשנת 2005 בערך, או 2006, שעד אז גם ערפאת הסתלק מהעולם, כי בוא, אתה יודע, אנחנו מבינים שכל עוד ערפאת חי, אתה יכול להגיד שהוא לא רלוונטי עד מחר, אבל הוא חי. והוא נחשב המנהיג הפלסטיני, ועד שהוא לא החזיר את נשמתו לבורא, בעצם אבו מאזן היה בתוך הצל של ערפאת. ב-2004 ערפאת הסתלק מן העולם, אבו מאזן הפך להיות הראיס, ומ-2005 בעצם הוא לקח את השליטה האזרחית על יהודה ושומרון, ובתוך הערים הפלסטיניות, בשטחי A, בנו מחדש את המנגנונים הפלסטינים, כי הרי בחומת מגן ריסקנו את המנגנונים האלה. אחרי 2005 בנו אותם מחדש בפרויקט אמריקאי. אני חושב שזה היה גנרל דייטון שבא לפה ובנה מחדש את היכולת הפלסטינית לשלוט בשטחי A. ועד אזור 2015-2016 הפטנט הזה עבד לא רע. באזור 2016 מתחילה הידרדרות ביהודה ושומרון. כל אותם פיגועי סכינאות, פיגועי בודדים, הזיקה למזרח ירושלים, הטרור חזר לרחובות שלנו באזור 2015-16, ומאזור 2015-16 אנחנו עדים להידרדרות ביהודה ושומרון, שהביאה אותנו עד לפני שנתיים, ולפני שנתיים היא הסלימה באופן משמעותי לפיגועים בתדירות יומית. זאת אומרת, היה פה מ-2016 איזושהי התדרדרות. אני חושב שתקופת הקורונה מתנה את העסק, כי בעצם כולם היו עסוקים בתוך עצמם ואף אחד לא נלחם במישהו אחר. ומפברואר 2022, שנה שעברה, בעצם אנחנו נמצאים ביהודה ושומרון בזירה אלימה מאוד. הטריגר אגב היה אירוע שומר חומות, שבו קורה דבר מעניין. פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה בפול סקייל, חמאס, אני אזכיר איך נפתח אירוע שומר חומות. שנת 2021, חמאס משגר רקטות לעבר ירושלים ביום ירושלים, מכריז על מאבק כנגד הישות הציונית שמנסה לשנות את סדרי העולם באל-אקצא. הרחוב הערבי בתוך מדינת ישראל נרתם למאבק הזה, ומתחילות במקביל לשיגורים של חמאס מהומות בתוך ישראל.
שבמסגרת המהומות האלה היו כמה לינצ'ים מזוויעים, ובעצם המדינה, מדינת ישראל, נכנסת למערכה שנקראת שומר חומות, שבמערכה הזאת יש היגיון שונה ממה שהיה בעבר, וההיגיון אומר כך: חמאס מתוך עזה מנסה להציס את כל האזור, מנסה לרתום אליו את ערביי ישראל ואת הפלסטינים ביהודה ושומרון, ומערער לחלוטין את הרשות הפלסטינית כגורם ריבוני, ואנחנו יוצאים למבצע בעזה. עכשיו, מה שמעניין במבצע הוא בעזה, שני דברים. ברמה, במערכת היחסים בין צבא למדינאים, המדינאים נמצאים בנקודה בעייתית, כי זה היה בסיום תקופת בחירות, כשעדיין מנהלים מסע ומתן מי תהיה הממשלה הבאה פה בישראל, ולמעשה יש לך ממשלה שהיא ממשלת מעבר, שיש לה קושי מדיני פוליטי לנהל מלחמה, ומצד שני יש לך פה את חמאס שקורא תיגר על הריבונות שלך פה בתוך הארץ, בזה שהוא מציס את האוכלוסייה הערבית להתקוממות פנימית, ואתה צריך לצאת למבצע צבאי במהלך ממשלת מעבר. ובמבצע הצבאי הזה, וזה הדבר השני המעניין בשומר חומות, הוא מסתיים בהפסקת אש חד צדדית של ישראל, שההישג המבצעי של צה"ל הוא השמדת המטרו, אם אתה זוכר את הביטוי הזה, קרי, השמדנו חלק מאוד משמעותי מתשתית המנהרות של חמאס, ודפקנו להם באופן די משמעותי את היכולת האופרטיבית להתנייד מתחת לפני הקרקע. ואז מתחיל סלט פוליטי שעולה ממשלת בנט-לפיד. רגע, רגע, עצור. הרי באותו זמן שעשו את זה, הרעיון היה שכאילו ימשכו אותם לתוך המנהרות ויהרגו אותם במנהרות, וזה כמובן, וזה נכשל. עכשיו, לגבי השמדת המנהרות, הרי הטענה היא שהיום מתברר שמה שאנחנו ידענו זה פי שישה יותר מה ש... מה שבאמת זה פי שישה יותר מה שידענו. אז אם אתה בא ואומר שלפני שנה השמידו את המנהרות, אז מה, מאז הגדילו את זה פי שישה? זה לא מתקבל לדעת. בסוף המבצע הצהירו הצהרתית, דקלרטיבית, שהשמדנו לחמאס את המטרו, אבל עם הזמן הבנו שההצהרה הזאת קודם כל היא הייתה חסרת קשר למציאות, ודבר שני, שכל הרעיון המבצעי שעמד בבסיסה בכלל לא בא לידי ביטוי, כי באמת הרעיון המבצעי היה לבצע פעולת הטעיה שתכניס את הנוחבות האלה לתוך המנהרות, שהם יבינו שאנחנו הולכים להיכנס לתוך עזה, והם ייכנסו לתוך המנהרות, ואז באמצעות הפצצה אווירית מאוד מסיבית אל אזורים שבהם היה לנו מודיעין, להקריס את המנהרות על אלפי נוחבות האלה, ולייצר פה הכרעה ברמה אחרת. אבל קרו שני דברים. הדבר הראשון שאנחנו יודעים בוודאות שקרה, זה שצהל לא נכנס לעזה ב-2021, הוא עשה תנועות כאילו הוא עומד להיכנס, והפלסטינים לא אכלו את הפיתיון הזה, והם לא נכנסו למנהרות בהמוניהם. זאת אומרת, תנאי מבצעי ראשון לא מומש בהחלטה שלנו, וזה דיון מעניין במסגרת מה שאנחנו מדברים עליו היום, שזה יחסים בין צבא ובין מדינה. אני ניסיתי להבין למה לא נכנסנו כדי שהתחבולה תבוא לידי ביטוי במלואה, כי הרי הם לא טיפשים בצד השני. הם קלטו שאנחנו פה משחקים בכאילו, ולכן הם נמנעו מלהיכנס למלכודת. אם היינו מכניסים אוגדה 2 פנימה עד לפאתי השטח הבנוי, הם היו נכנסים למנהרות בדיוק כמו שהם עשו עכשיו. אבל לא הכנסנו שום דבר, והשאלה שאני שאלתי וניסיתי לברר היא, למה לא עשינו את זה? והאם זו הייתה החלטה של דרג מדיני שאנחנו לא נכנסים פנימה?
ומכל הבירורים שעשיתי, התשובה שקיבלתי, זאת הייתה החלטה של הרמטכ"ל. הרמטכ"ל החליט שלא צריך להיכנס פנימה, כי בשלו התנאים המבצעיים להקריס את המטרו. עכשיו, מה שאני אומר, רגע, זה לא... מי אז היה הרמטכ"ל? אביב כוכב. כוכבי. כן, שאגב, הוא נעלם דום, אף אחד לא שומע ממנו. גם אירוע מעניין. זה מעניין, כי אביב כוכבי, בגדול, יחסי הציבור שלו היו מצוינים, זאת אומרת, הוא היו נחשב, מדהימים. היו ואתה יודע, מצוינים, זה ומתברר מאוד שהוא מעניין. אחד האשמים במחדל הנוכחי, הוא כמובן לא היחיד, אבל בהרבה כן. אספקטים של המחדל הוא אשם. כנראה. שנייה אחת. מה שקרה בעצם זה שמבצע עם היגיון מאוד מאוד ברור, ודרך אגב נועז ומאוד מאוד איכותי, לא הצליח כי התנאי למבצע לא מומש, והתנאי הוא תנאי משמעותי. כניסת כוחות צה"ל לתוך הרצועה לשם משיכת הכוחות של חמאס לתוך המנהרות לא קרה, ואני ניסיתי להבין למה לא קרה. עוד פעם, למה זה תגיד לא לי, קרה? עניין אותי הדבר מה הזה. שם המבצע הספציפי הזה? שומר חומות. שומר חומות. מבצע שומר חומות. כן. שההיגיון שלו היה, בואו נעשה הטעיה לפלסטינים, ניכנס לתוך הרצועה, אבל לא נגיע לעומק השטח הבנוי. כל הרעיון היה שהם ייבהלו וייכנסו לתוך המנהרות, ואז נקריס עליהם את המנהרות. ואני יכול לתאר לעצמי, וגם אתה יכול לתאר לעצמך, שרמת המידע המודיעיני שלאורך שנים נצבר ומופה בהקשר המנהרות, ולאיפה הנוח'בות האלה הולכים להיכנס, ואיפה הולכים להפציץ עם חיל האוויר, ואנחנו יכולים לשער, בלי יותר מדי מומחיות, שהלכו והפעילו שם חימוש, שהוא חימוש חודר בונקרים, שהוא חימוש מאוד איכותי, כדי להקריס את המנהרות האלה, וזה פרקטית, בסוף. המהלך לא נכנס לתוך הרצועה, לא נכנס לתוך הרצועה, הכוחות הפלסטינים של חמאס לא בלו את הפיתיון, שהקרסנו אותו, כי זאת הייתה הצהרה. כך הצהירו גם הצבא וגם המדינאים. ומאותו רגע, מה שים לב. הקרסנו? שהקרסנו את המנהרות. זאת אומרת, כן, כי אבל... לכאורה אין מנהרות, כי אפילו שלא הרגנו אלפי מחבלים, את המנהרות חיסלנו. זה בערך הייתה התפיסה אז. נכון, ומסתבר שלא חיסלנו גם את המנהרות. עכשיו תראה, מה מדהים? מאותו רגע, לפחות באופן מוצהר, המדינאים אמרו, חמאס יצא מהמשוואה של לחימה לפחות לחמש שנים. גם ראש אמ"ן הנוכחי אמר את זה. כי הייתה פה הבנה שדפקת להם את אחד הרכיבים האופרטיביים הכי חשובים, שזה... יכולת הניוד שלהם בעזה. הרי מה ההיגיון של המנהרות? ההיגיון של המנהרות הוא לאפשר להם לנייד כוחות מזירה לזירה ובתוך הזירה פנימה, מבלי שהם יהיו חשופים ליכולות האוויריות שלנו. ולנו יש יכולות אוויריות ברמה מטורפת. זאת אומרת, אני לא מדבר רק על מטוסי קרב. כל החימוש המשוטט באוויר, אם זה מל"טים, אם זה כלי טיס מונחה מרחוק, אם זה רחפנים עם יכולת חימוש שיכולים להיכנס פנימה ולפגוע פגיעה מדויקת. כל האלמנטים האלה, ברגע שהאויב פועל מתת קרקע, הם אלמנטים שרמת האפקטיביות שלהם היא נמוכה. אבל ברגע שהקרסת לו את המנהרות, בעצם באת ואמרת, מעכשיו כל פעולה שהוא ירצה לעשות, תהיה פעולה על פני הקרקע, והוא יעדיף לא לעשות את זה. ואז המדינאים לקחו את האירוע הזה, כולל ההצהרה הבומבסטית שהגרסנו את המטרו, ואמרו, חמאס לא רוצה נגדנו כרגע עימות צבאי, והלכו לכיוון של הסדרה, שהייתה, דרך אגב, רובה מתחת לשולחן, ואני מאוד מקווה שהתחקירים וועדת החקירה תחשוף לכולנו מה הביא לנקודת ההנחה הזאת, שחמאס רוצה ללכת להסדרה.
כי פה בעצם מה שקרה מאז מבצע שומר חומות, זה שצהל נמנע מלהילחם בחמאס. מה כן צהל עשה? צהל נלחם בג'יהאד האסלאמי. והיו שני מבצעים של סיכול ממוקד נגד הג'יהאד האסלאמי. פעם אחת, נדמה לי באוקטובר 2022, כשלפיד היה ראש ממשלה, ופעם אחת במאי בשנה הזו, שפעלנו נגד הג'יהאד האסלאמי, והשארנו את חמאס מחוץ למשוואה, וכולם התפארו ואמרו, תראו מה זה, אנחנו מסכלים את הג'יהאד, וחמאס לא נכנס למלחמה. ואני מדבר איתך על מצב שבו אנחנו תוקפים בעזה, וחמאס הוא הריבון על עזה, וחמאס לא מגיב. והפרשנות של זה הייתה, חמאס מורתע, הוא לא רוצה עימות, מבחינתו, איך אומרים, תפרקו את הג'יהאד, הם לא חלק מהאירוע. עכשיו, למה זה מאוד מתחבר ליחסים של צבא ומדינאים, ומאוד מאוד מתחבר למושג הזה שנקרא קונספציה? ויש פה שאלה מאוד מאוד מעניינת. אם אני אקח את ממשלת בנט-לפיד, שהיא הוקמה מיד, מיד אחרי מבצע שומר חומות, וכל היגיון הפעולה של ממשלת בנט-לפיד מול חמאס בעזה התבססה על ההישגים, so called, של מבצע שומר חומות, הם הלכו במודע לתהליך הסדרתי מול חמאס, שבמסגרתו הם גם מאפשרים להכניס פועלים מעזה לישראל, מה שלא היה לפני זה, בכמויות של עשרות אלפים. עכשיו, תראה מה הולך ונוצר פה, וזה מרתק. אנחנו בעצם מחזירים את מערכת היחסים שלנו מול עזה למה שהיה בשנות ה-90, כלומר, עזה זה עזה, פועלים יוצאים החוצה לעבוד בישראל תחת היתרים, והאישות ששולטת בעזה נמצאת מולנו באיזשהו הסכם לא כתוב, שהם לא מאתגרים אותנו צבאית, ואנחנו נותנים להם לחיות בשקט, והפועלים והנורמליזציה תעשה את שלה, כי הכלכלה היא מה שמניע את העסק. וזה רץ לאורך כל ממשלת בנט לפיד, ופה אני שואל שאלה, האם צהל, בערכת המצב שלו, בערכת המודיעין שלו, בערכה שלו את חמאס בעזה, האם הוא זרם אחרי הדרג המדיני? כלומר, סיפק לדרג המדיני תימוכין כדי שהם ירגישו טוב עם עצמם ועם האסטרטגיה שלהם, או שהצבא הוא זה שסבר שזה מה שחמאס רוצה עכשיו, והדרג המדיני לקח את מה שהצבא נתן והלך עם זה. אתה מבין? אני שואל, מי הוביל את הרעיון ומי זרם איתו? כי הרי יש פה משהו לא הגיוני. אני לא צריך להיות מומחה צבאי, אולי אפילו ההפך. קצת עין ביקורתית כדי להבין שיש פה איזשהו משהו שלא מתחבר. אם אתה איש צבא, ואתה מבין מי זה חמאס, מה זה חמאס, מהי הדוקטרינה שלך, כולם הרי יודעים היום לספר לנו מי זה חמאס, ומי זה סינואר, ומה זאת האמנה של חמאס, ומה הם תמיד רצו. אגב, צריך להדגיש שאתה אומר ממשלת בנט-לפיד, שהייתה לא ממשלה מי יודע מה עם עוצמה, שר הביטחון זה גנץ. ובמידה רבה, גנץ הוא האיש המרכזי בפרשה הזאת. לגמרי, תכף נדבר על זה. יש פה אירוע מאוד מעניין. ובמובן מסוים, גנץ היום, בדעת הקהל, מועמד להיות ראש הממשלה הבא. ברור. ברור, אנחנו דרך אגב גם העלינו את האנקדוטה הזאת בעבר, אולי במפגש הזה קצת ננתח אותה. בוא נדבר רגע על הבסיס של הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, כי יש פה סיטואציה מאוד מאוד מרתקת, מאוד מאוד ייחודית, שבה יש לך ארגון טרור רצחני בתוך הרצועה. הוא הריבון, ואתה כמדינאי מקבל החלטה שאתה מנהל איתו רומן. נותן לו להכניס פועלים,
נותן לו מסר גם באמצעות הדרך שבה הצבא פועל וגם בכלל, שהוא כרגע לא נמצא על הכוונת, שאם עכשיו נורות רקטות מעזה והג'יהאד יורה את הרקטות, אנחנו לא באים לחמאס בתלונות. אם חמאס מעזה מחולל מערכת של טרור מתוך יהודה ושומרון וניסיון לרתום את ערביי ישראל, אנחנו לא פועלים מולו בעזה. אנחנו בעצם בשנת 2022 נתנו לארגון הזה סוג של חסינות מתוך הנחה שאנחנו הולכים איתו להסדרה. ואני מזכיר עם מי? עם אותו ארגון ששנה פלוס אחר כך יצא נגדנו למתקפה רצחנית מהאכזריות בהיסטוריה, שהיום כל אותם גנרלים שישבו ומחאו כפיים למדיניות הממשלתית, כולם מספרים לנו כמה הדבר הזה שנקרא חמאס הוא הרסני וסטני. ואני טועה, אני אומר לעצמי, שמע, זה פשוט לא הגיוני. הסיטואציה, גם אנשים שקרנים, כן? לא נעים לי לומר, כן? מה אתה בא עכשיו לספר לי מי זה חמאס? שום דבר לא השתנה. אתה נפלת לתוך המלכודת דבש הזאת ב-2022, שתהיה פה איזושהי הסדרה איתם? אתה זרמת עם הפוליטיקאים? תגיד לי, מי היה ראש אמ"ן לפני חליבה? היימן? כן. הוא כמעט הפרשן הראשי היום. נכון. זאת אומרת, יש פה סיטואציה... רגע, ובתקופה שאנחנו מדברים, ראש אמ"ן זה היימן. לא. כבר לא. חליבה? כן. כן. חליבה לפני שנתיים ישב בכנס ואמר... בהרצליה. כן. דרך אגב, איימן, אני מכיר אותו יותר טוב, הוא שריונר, הוא איש חטיבה 7. אני יכול להגיד על תמיר שהוא לא רהבתן. זאת אומרת, תמיר, כשאתה יושב ומדבר איתו ואומר לו, טוב, מה אתה אומר? הוא לא יישב וידבר איתך באופן נחרץ. הוא תמיד גם יגיד איפה יש לו ספק ומה הוא מוטרד. זה אני אומר לזכותו, אבל בסוף גם הוא היה חלק מהקונספציה, ודרך אגב הוא אומר את זה. הוא אומר את זה היום בלי להתבייש. הוא אומר, גם אני הייתי חלק מהעניין הזה. אבל אני מדבר על האירוע שאחרי שומר חומות. ומה עם עמוס ידלין, שהוא בכלל איזו אישיות עולמית כמעט בפרשנות? ידלין היה ראש אמ"ן לפני בלבנון, 15 בלבנון שנה. השנייה. נכון, וגם אחרי. אחר כך הוא הפך להיות ראש ה-INSS, מה שתמיר איימן עושה היום. בעצם תמיר החליף את ידלין. תמיר החליף את ידלין ב-INSS. וניירות המדיניות של ה-INSS הם ניירות מדיניות שממשלת ישראל משתמשת בהן. או לפחות מערכת הביטחון. זאת אומרת, יש פה סיטואציה מרתקת של לקחות זה הארגון. המוסד המחקרי הצבאי הכי יוקרתי בארץ. נכון? אתה מבין מה הולך ונרקם לך כאן? נרקם לך פה מצב שבו אתה אומר, לקחו את הנחות העבודה של שומר חומות, שהיום אנחנו מבינים שהן היו שגויות לחלוטין, בנו עליהם תפיסה, או לפחות טרנד כזה, שחמאס מורתע והוא רוצה הסדרה, שהעניין הכלכלי הופך להיות העניין המז'ורי, מנסים להגיע לאיזה נורמליזציה מולם, נותנים להם חסינות, ובזמן הזה הם בונים יכולת אופרטיבית, התקפית, על מנת לבצע את מה שהם ביצעו בשביל אוקטובר. זאת אומרת, כל הזמן הזה שניהלו איתם את הפלירט הזה, זה לא שהם בצד השני שיחקו איתנו את המשחק, ואמרו בוא ננסה, אולי יש פה איזה תור זהב ישראלי. לא! חמאס, את זה אנחנו יודעים היום, בנה תוכנית אופרטיבית בזמן הזה, אימן את לוחמיו בזמן הזה, בנה את היכולת לבצע את המתקפה בדרום. אז או שעבדו עלינו בעיניים ברמה מטורפת, כאילו באמת משהו גאוני, או שאנחנו מנוהלים על ידי חבורה של אנשים בינוניים מינוס, שהולכים ובונים איזה פנטזיה, ולוקחים כל קשקוש שמתרחש בשטח, ונותנים באמצעותו תימוכין לפנטזיה.
אני אתן דוגמה למה זה קשקוש שקורה בשטח, שהופך להיות תימוכי לפנטזיה. אם אתה עכשיו הולך ומבצע סיכול ממוקד לשני בחירי ג'יהאד בעזה, וחוטף מטח רקטות שיורה אותו הג'יהאד האיסלאמי מתוך עזה, שהריבון עליה הוא חמאס, ואתה באופן מוצהר אומר, אנחנו לא הולכים למלחמה עם חמאס, אנחנו פוגעים רק בג'יהאד, וחמאס לא יורה. כן, אומרים, חמאס לא יורה. אתה כאילו אומר, תראו מה זה, הם משתפים איתנו פעולה, הם לא יורים עלינו. יכול להיות שהם לא עכשיו ירו זה מתוך הזוי, מה זה הם לא יורים עלינו? יכול להיות שהם לא בתוך ירו החצר שלהם יש גוף טרור שיורה עלינו. הם אחראים על החצר הזו. אז בעצם אתם נותנים להם חסינות. וכל זה, איך העזנו לנהל פלירט מול הארגון הרצחני הזה, כשבמקביל הוא בונה יכולת אופרטיבית מתחת לעיניים שלנו, וכולנו רואים את זה. זה לא שלא ראינו את זה. תשמע, גם אני ראיתי סרטונים וכתבתי על זה. זה היה ברור שחמאס מארגן מהלך צבאי. ואתה שואל את עצמך, מי הוליך שולל את מי? האם זה אנשי הצבא בנו קונספט והמדינאים לקחו את זה כמוצא שלל ונשענו על זה? כי הם חסרי עמוד שדרה, חסרי חזון מדיני וחבורה של טיפשים, סלח לי הביטוי, או הפוך. המדינאים רצו פה איזה פנטזיה, ואנשי הצבא נתנו להם תחושה שהם יכולים לממש את הפנטזיה. דרך אגב, שתי החלופות הן חמורות, אולי אפילו באותה מידה. וזה מטריד אותי בצורה בלתי רגילה. כי בעצם, ופה אני חוזר לסרט גולדה. בסוף הסרט, אורי, אולי אתה תוכל להגיד לי את זה, אני לא ידעתי. ממש, הסצנה הלפני האחרונה. בשולחן הממשלה, הם מקבלים בברכה את הפגישה של דאדו עם גמאסי בקילומטר ה-101. היא מאוד רצתה, דרך אגב, שהמצרים יפסיקו לקרוא לנו ישות ציונית ויקראו מדינת ישראל. היא אמרה לדאדו, אם הוא לא אומר מדינת ישראל, אתה קם ויוצא משם. וכשדאדו יצא החוצה ואמר לו, הם אמרו מדינת ישראל, אז היא אמרה, או, אז הם הבינו שיש פה מדינת יהודים וקיבלו את זה. ואז צביקה זמיר קורא לה לחדר. והיא נכנסת לחדר, והוא אומר לה כך, גברתי, יש משהו שאני חושב שאת חייבת לדעת. עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון, או שזה משהו בתסריט, אולי אתה תוכל להגיד לי. והוא אומר לה ככה, יש לי מידע מובהק, שאלי זעירה ידע שהולך לפרוץ מלחמה. הוא ידע כבר לפני החמישי באוקטובר, הוא ידע את הדבר הזה בוודאות. ובעצם הוא רומז לה שהוא הולכה שולל על ידי זעירה. עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון. אני יודע שבין שני אלה, בין זעירה לבין זמיר, יש דם רע, הם שניהם כבר חצו את גיל ה-90, ועדיין הם נלחמים אחד בשני, כל שישי באוקטובר מישהו זועק זעקה נגד השני. וזו אותו שאלה, בעיניי, כן? וזה לא משנה אם זה נכון או לא נכון, דרך אגב. זו אותה שאלה, האם פה הדרג הצבאי מוליך שולל את הדרג המדיני? תראה, קודם כל, אני הרי הקמתי את הפורום לזרוח תחקירי קרבות הפקת לקחים. ואנחנו הוצאנו ספר ניצחון בסבירות נמוכה, ועסקנו בנושא הזה. ואני זה שפרסמתי את המחקר, אתה שומע? השערת הקונספירציה, ועל זה חטפתי מכל הצדדים, בעיקר מאנשי צבא. כשהטענה הייתה שהייתה קונספירציה. לשאלה שלך לגבי אלי זעירה. אם אלי זעירה, ואני דיברתי עם אלי זעירה לפני חודשיים שלושה כמה פעמים וגם לפני זה בנושאים האלה. כמובן שזעירה מכחיש, אבל זה שהוא מכחיש זה עדיין לא אומר כלום, אולי להפך. תראה, אני טענתי בהרצאות שצריך לבדוק את הנושא של הקונספירציה, דיינו שידענו שתהיה מלחמה, ואנחנו שיתפנו פעולה עם קיסינג'ר וסעדת, כי בין קיסר לסעדת יש מסמכים שהייתה תוכנית. אין ויכוח. זאת אומרת, קונספירציה בין קיסינג'ר, ידיד ישראל, אפילו יהודי, הוא רימה אותנו. בכל מקרה הוא רימה אותנו. עכשיו, אני מצאתי ש...
הטענה שהייתה קונספירציה היא יותר חזקה מטענת הקונספציה. וזה גם קצת רומז למה שיש היום. זאת אומרת, עכשיו כמובן, הם אומרים, איך יכול להיות שהייתה קונספירציה בין מי למי? בדיוק. אז חכה רגע. אז אני אתן פה קודם כל תשובה לשאלה הזאת. אני מעלה היום, שיחה עם אלי דקל, השם אלי דקל אומר לך. כן. שיש אפשרות שמי שהוביל אותנו באף, שהחמאס מורתע, זה המודיעין המצרי. עכשיו, אני לא דוחה שום טענה, אני בכלל לא דוחה שום דבר. אני, יש לי תפיסה פילוסופית, שמה שבן אדם מסוגל לומר, אי אפשר לדחות טוטלית, אלא אם הפרחת את זה. אני לא דוחה. למה שאני אדחה? הכל יכול להיות, זה, בייחוד במקרה הזה, זה לא עובדה משטח של שלטון מצרי, הם הובילו לעצמם כמות אדירה. המצרים ידעו את זה. אם הם ידעו, ואם הם בברית איתנו, או לפחות בהסכם שלום, היו צריכים למנוע את זה, או היו צריכים לידע אותנו בזה. בעצם לא, אבל בכל מקרה, נחזור למלחמת יום הכיפורים. לגבי הטענה שאתה אמרת, ולגבי מה שנאמר בסרט, אם אלי זעירא ידע, גם דיין ידע. למה? כי זעירא היה מועמד להיות הרמטכ"ל לא הבא, אלא אחרי הבא. הבא זה טליק, ואחרי טליק זעירא. זה מה שדיין פחות או יותר אמר לשניהם. וכיוון ששניהם היו, זעירא עדיין חבר שלי, אבל טליק למדנו יחד באוניברסיטה. אתה יודע, כשאתה לומד עם אנשים ואתה מבלה איתם, אז יש לזה משמעות. בכל מקרה, אי אפשר לבוא ולומר שהייתה קונספירציה של אלי זעירא. למה? כי אלי זעירא הביא נתונים, כל הנתונים שהוא הביא יחד עם זמיר היה שהולכת להיות מלחמה, הוא פירש אחרת. אבל דיין יכול, הוא ראה את הכל. לא היה משהו שדיין לא ראה. למשל, נגיד סעדת, חוסיין נפגש עם גולדה. הוא לא נפגש עם אלי זעירא, הוא נפגש עם גולדה, ואמר לה תהיה מלחמה. ואז גולדה התקשרה לדיין, דיין אמר, אנחנו יודעים, זה הכל שטויות. זאת אומרת, קודם כל דיין הוא האיש המרכזי, ואם בכלל, אז אלי זעירא שרת אותו. זאת השאלה. מה שנוגע לדיין, הכל אפשרי. מה שנוגע לדיין כטיפוס, הכל אפשרי. עובדה שביותו שר ביטחון, הוא עסק בשוד עתיקות. מי המאמין ששר ביטחון, למשל בתקופת, אם אני לא טועה, מבצע קרמה, הוא בכלל נקבר שם באיזשהו מקום, אם אני לא טועה, ביהוד או משהו כזה, שהוא חפר שם איזה משהו. נדמה לי שזה היה בקרמה. אבל הוא השתמש בכלים של הצבא, להגיע לכל מקומות מסיני ולגנוב כל מיני דברים, ואנשים ידעו את זה. ידעו ושתקו, ידעו ושיתפו פעולה. זה לא שהוא פתאום שכר איזה חברה. אני בעצמי נפגשתי עם דיין, ואני הייתה לי איתו שיחה, אבל לא על זה, הייתה לי איתו שיחה עוד לפני יום הכיפורים. תראה, לדיין הייתה קריזמה, אבל שאתה בודק באופן מקצועי, האם הוא הבין בצבא ובמדיניות? דבר אחד בטוח, לא הייתה לו שום הכשרה פורמלית. כשאני התחלתי ללמוד באוניברסיטה בגיל, ב-1960-61, הוא למד באוניברסיטה, ולא בא לשיעורים אף פעם, והעתיק בבחינות. זאת אומרת, אתה רואה את הערמומי הזה, הרי אתה בעצמך עשית דוקטורט ולמדת באוניברסיטה. ויש אנשים שלוקחים ברצינות, לפחות שם לוקחים ברצינות. הוא לא לקח בשום רצינות. תראה, דיין בחיים לפי דעתי לא היה בשום קורס צבאי, ואם היה, זה היה קורס שניהל אותו יצחק רבין עם צביקה זמיר ועם עוזי נרקיש, זה היה הבדיחה הכי גדולה שהייתה בכלל בתולדות ההכשרות בצה"ל. אבל הכשרה הוא לא קיבל. כשאתה בודק איך הוא ניהל את
מלחמת, נגיד בתור המטכ"ל את מבצע קדש, הוא לא ניהל שום דבר. הוא פשוט רץ ממקום למקום. איך הוא יכול לנהל? הוא רץ לפה ורץ לשם. בית, אם מישהו עשה משהו שהיה חשוב, זה שניים. אחד מהם זה אסף שמחוני, שנכנס יום קודם, וזה דווקא היה מוצלח, וזה היה בניגוד לדעת דיין, ודיין רצה לסלק אותו, ובן גוריון לא נתן לו, כי לפי כל הפרסומים, אסף שמחוני זה בן בלתי חוקי של בן גוריון. שזה פרשה נפרדת. לא, לא, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, זה עסק רציני. זה צחוק של מבוכה, אתה יודע, אתה לפעמים אתה... קיסינג'ר פעם אמר שהכל אישי. אז אנשים אומרים, מה אתה מתעסק עם זה? זה כמו שאתמול הייתי בהרצאה שם של הימניים. אז בהרצאה מצוינת הייתה. שאלו אותי משהו על ביבי. אז אני אמרתי להם, תראו, ביבי הוא לא מבין את הישראליות. הוא לא מבין שהבסיס של הישראליות זה לפחות כלפי חוץ להיות צנוע. והחיים של ביבי כלפי חוץ זה חיים של... נהנתנות יוצאת מן הכלל, ותפסו אותו על זה, השמפניות והסיגרים וכל זה. צעקו עליי, מה פתאום, זה לא נכון, זה שקרים, אני אומר, שקרים, איזה שקרים, זה הכל עלה ולא הוכחה שום דבר. הוויכוח אם זה פלילי או לא פלילי, אבל אין ויכוח שהיו, שהוא היה, הלך שם למיליארדרים, ונהנה ולקח והביאו, אבל השאלה... אסור לו היה לקחת אפילו סיגר אחד, אסור לו נכון. היה. עכשיו, ברגע שהוא עשה את זה, הוא נפל בפח. נכון. ואני, כמוך, אתה גם עכשיו בתחום הרבה יותר רציני, אבל גם זה רציני. אני מבקר את ביבי, לא כי הוא טיפש, או לא כי הוא מנהיג, הוא לא הבין שהוא נופל בפח. ואם הוא לא הבין שהוא נופל בפח של השמאל, איך אני יכול לסמוך עליו שהוא לא ייפול בפח? של החמאס או ייפול בפח של, אני יודע, של מצרים או של איראן. בכל מקרה, לגבי גולדה, אם לסיים, כל הנתונים, אני אשלח לך את הפרק הזה על השערת הקונספירציה מתוך הספר, כל הנתונים, כשאתה לוקח את ההשערה, את ההיפותזה, ואתה שם אותה על מה שקרה ביום הכיפורים, כל הנתונים שהייתה קונספירציה, ואתן לך רק דוגמה אחת. ב-22, אתה לא היית ביום הכיפורים. הייתי בן שלוש. טוב. ב-22 לחודש אוקטובר הייתה הפסקת אש. הייתה הפסקת אש. ב-23 לחודש אנחנו תקפנו אותם בשביל להגיע לסואץ, לכבוש את העיר סואץ, ו... אפשר להגיד, לנתק את הארמיה השלישית. כן, להשלים את הכיתור. קודם כל הייתה הפסקת אש. אנחנו חושבים את עצמנו למדינה מסודרת ומאורגנת. קיסינג'ר הזמין מיד את שגריר ישראל בארצות הברית. ואמר לו, איזה מין דבר אתם עושים? לא היה דבר כזה בהיסטוריה. אתם אנשים מסודרים, הגעתם להסדר של הפסקת אש, מה פתאום התחלתם? ירד עליו. אומר לו השגריר, לא זוכר ברגע זה. מה? שגריר. לא, לא רבין. לא רבין, זה שהחליף אותו. לא, לא זוכר, היה ראש לשכה של גולדה קודם. אומר לו השגריר, אחר כך הוא היה יושב ראש הנהלת הסוכנות, הם עוברים מתפקיד לתפקיד. אומר לו השגריר, אני מרים טלפון לגולדה, ואומר לה את מה שאתה אומר. עכשיו תשמע משהו שאתה לא תאמין, אבל זה כתוב בספרו של קיסינג'ר, הוא מספר את זה. אמרתי לשגריר, עזוב, עזוב, תן להם לכבוש את עזה, את סואץ. כשאתה בודק את מהלכי קיסינג'ר, קיסינג'ר ב-22 לחודש, כשהייתה הפסקת אש, היה במוסקבה. משם הוא טס ארצה, נפגש עם המטה הכללי, ולא ידוע מה הוא אמר להם. זאת אומרת, זה הרבה יותר חמור מה שהיום שר החוץ האמריקאי מדי פעם נפגש. כי זה, היום זה סיטואציה די מובנת. אז זה לא היה מובן. זאת אומרת, קיסינג'ר הוא ארגן את הכיתור של הארמיה השנייה. למה? כדי שסעדת ירגיש שהוא הולך להתעלות בקהיר.
וצריך שאמריקאים יצילו אותו, וזה לב הקונספירציה. לב הקונספירציה זה להעביר את מצרים מרוסיה לארצות הברית, ומברית נכון. המועצות הברית. ובשביל זה צריך לתת להם ניצחון קטן, להפוך את הקערה על פיה, לגרש את צה"ל, ומי שמגרש את צה"ל זה האמריקאים. ובאמת הנשיא פורד, בינתיים ניקסון הודח, אז שאל פורד את קיסינג'ר, נו, מה אתה אומר על מה שהיה? הרבה יותר טוב מאשר תכננו. יש לך? נכון שאין לנו מישהו שקם ואומר מתוך הקבוצה הייתה קונספירציה, מה שלא נכון למבצע קדש. מבצע קדש, יש הוכחות שהייתה קונספירציה בין ישראל... נעלמת לי, אורי. מה? נעלמת לי. נעלמתי. הנה עכשיו חזרתי? אני רואה אותך, אבל אני לא שומע את הסאונד. לא שומע, יש פה בעיות של סאונד, גם שלך, גם שלי. לא, אין סאונד. אין סאונד? יש איזה בעיה אצלך. אצלי או אצלך? עכשיו אני שומע אותך. זהו, אני אבקש מהעורך שהוא בכל מקום כזה יוריד את ברור. הקטעים. באמת כתוב לי פה, your internet connection is unstable או משהו כזה. טוב, אז זה חזר, נו, מה לעשות? זה נותן לך פחות או יותר לגבי גולדה, וזה גם משליך לגבי ימינו. תראה, היו כאלה שאמרו מתוך ה-555, אהוד ברק ואחרים, שביבי מסוכן יותר מהחמאס. זה כבר התפרסם בתקשורת. נכון. זה גם מה שעלה מהמחקר שלי בקשר לכל המאות חבר'ה שהשתתפו במכתבים, שכתפיסה הם חשים שממשלת ישראל יותר מסוכנת מאויבים, ולכן הם מוכנים להפר את התנדבותם למילואים ולהיאבק בממשלה כי היא יותר מסוכנת. כך שאתה אף פעם לא יכול לדעת אם אתה לא השב"כ העמוק, ולא בטוח שהשב"כ כל כך עמוק, כדי לדעת באמת איך הדברים יתפתחו. אתה לא יכול לדעת. טוב, אז זה בכל אופן הנושא של... אנחנו... טוב, עשיתי הערה די ארוכה. אנחנו ממשיכים בנושא שהתחלנו בה הזאת. כן, ננסה איזה 3 דקות ברייק. אנחנו עכשיו עושים הפסקה ועוברים לנושא אחר. לא, ממשיכים עם זה, כי אני רוצה לדבר על איך זה בא לידי ביטוי, כל המרקחה הזו, איך היא הביאה אותנו עד הלום. זה אירוע מטורף, באמת אירוע אוקיי, בוא מטורף. נעשה 3 דקות הפסקה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.